מה שקורה פה עכשיו זה תחרות סייבר, שהתלמידים פה מחולקים לקבוצות, וכל קבוצה כותבת שחקן שמשחק את המשחק. זה בעצם משחק של פיראטים, שהמטרה שלנו זה לכבוש כמה שיותר איים. ואנחנו נחשפים פה בעצם לפלטפורמה אחרת, למין עולם חדש. בדרך כלל לא היינו מגיעים אליו בבית ספר. זה בעצם מימוש של כל מה שאנחנו עושים, כאילו בעיקרון אנחנו לומדים כל השנה מה לעשות, אבל לא יוצא לנו יותר מדי מה לעשות עם זה, ופה אנחנו באמת רואים סירה זזה או אי נכבש. תלמידים יושבים, לומדים, לא מחכים לצלצול, לא מחכים להפסקה. הם עושים את זה ברצון, הרי אין שום בעיה שיקחו את הרגליים וילכו. לא, הם יושבים, הם לומדים, הם מנסים, הם מתקשים. בתחרות מתחרים כ-70 בתי ספר ברחבי הארץ, מעל 2,000 תלמידים, וההתלהבות היא מאוד גדולה. אסטרטגיות על טקטיקה, על מה יהיה הכי טוב. הם יכולים לבדוק את עצמם בין סבב לסבב, הם רואים האם הם ניצחו או הפסידו. בהתחלה, אז הם לא כל כך מבינים מה קורה, זה לא בדיוק חומר הלימודים, זה לא הדברים שהמורה לימד בכיתה. גוף המורה אני לא מבין כלום, אבל כמעט אף אחד לא עזב, כולם עומדים, ועכשיו פתאום כולם מבינים את הכל. עוד 20 דקות לסיום השלב. אתה רואה את הילדים שיושבים וממש מתלהבים וחושבים על הקודים שלהם ונהנים מסיבוב לסיבוב. הפתיע אותי כמה שזה חשוב לחשוב קדימה וכמה שזה לא מקובע ברעיון אחד ואין את הפתרון אחד שהנכון. היום הזה מיועד גם לבנות, ויש יותר ויותר בנות שמפסיקות לחשוש, ללמוד, תכנות, באות, מנסות, מתרגלות. מאוד רוצים שבנות יבואו ונסו באמת להשתתף. אז בעצם נותנים לנו שעה לתכנת, ואחר כך אנחנו רואים את התוצאות. והאמת שזה רגע נורא מותח, כי אנחנו לא באמת יודעים. יכול להיות שכתבתי משהו גאוני, אבל השני התחיל באי שלי, וזהו, ונפלה לי כל התוכנית הגאוני. אתה במשך שעה שלמה עובד על משהו וממש משקיע, ויש לך 3 דקות שאתה ממש במתח לראות אם ניצחת. התוצאה יכולה להשתנות ויכול להיות מהפך בכמה שניות, ואז ברגע האחרון כשיש מהפך, אז כולם ישר קופצים וכולם שמחים, וזו הרגשה מאוד טובה. בשלב השני, אנחנו בשלב שבו בכל בית ספר יש נבחרת שעובדת עם מנטור מהתעשייה. עבודה עם המנטורים היא בעצם בונוס נוסף שהתלמידים מקבלים, בעצם זה שהם נחשפים לעבודה עם איש מקצוע, עם מהנדס מהתעשייה. מיכה הוא המנטור שלנו, מאוד עזר לנו באיך לעבוד כצוות, כי בהתחלה לא היינו כל כך מאורגנים ועבדנו כל אחד כיחיד. הוא שם את הדברים על השולחן, הראה לנו איך לעבוד כצוות. עכשיו אני יודע מהניסיון שלי עד עכשיו שעבודת צוות זה הדבר שהכי חשוב בחברה. וזה היה לי נורא חשוב להעביר להם את הנקודה הזאת, שבלי שהם יעשו את זה ביחד, אז הם לא יצליחו לנצח. בהתחלה באמת עבדנו יותר על התוכנה הסברתי להם איך לעבוד בצוות ועל דברים מאוד מאוד פונקציונליים. ולאט לאט נוצרו קשרים קצת יותר רציניים. הוא ממש כמו אחד מהקבוצה. זה לא מרגיש כאילו שהוא מעלינו או משהו. מבחינתי העבודה עם המנטור זו דרך להיכנס לתעשייה באופן שאפשר להרגיש את זה, לא רק באופן תיאורטי. אז כשישבתי עם הילדים לא יכולתי שלא להיזכר בתקופה שלי בתיכון, ואני באמת חושב שהסיכוי שלך להצטיין בקריירה עולה משמעותית כשאתה מתחיל את הממשק עם הטכנולוגיה בגיל צעיר. בשבילי להגיע לסנדיסק היה מאוד מרשים. כשנכנסנו לפה
אני והחברים שלי מאוד התפעלנו מהמקום, הבנו את העוצמה ואת החיוביות שיש במקום. אז בעצם נשארו לנו פחות משבועיים עד לגמר. עכשיו אנחנו באמת צריכים להיכנס לזה כמו שצריך כדי להצליח. אז באמת עבדו על זה קשה בחודש האחרון, ועכשיו אני מקווה שיקצרו את הפירות. כל שבוע אנחנו זוכים לשחרר את הרמות החדשות, ואנחנו רואים איך התלמידים נכנסים בהמוניהם, ורואים איך הצפיות עולות וקבוצות מיד מנסות לפתור את זה. עכשיו אנחנו עובדים בעצם, יש לנו שבוע וחצי, אנחנו עובדים בצורה אינטנסיבית לחלוטין. יש את הגמר הגדול שהוא בעוד שבוע וחצי, האיבנט הגדול שכולם מחכים אליו ושאנחנו בונים את המתח לקראתו. אנחנו עובדים מאוד קשה כדי להכין פיצ'רים מיוחדים, מסכים חדשים, אתר אינטרנט חדש, שהכל יהיה מוכן, ואנחנו רק מקווים שכולם יבואו, יהיה משהו חווייתי, יוצא דופן. פעם הראשונה הם הולכים לשחק אחד מול השני, ותהיה להם את האפשרות לשנות את הקוד שלהם במהלך היום, כדי שהם ינצחו אחד את השני בצורה טובה יותר. אהוי! ברוכים הבאים לאירוע הגמר של סקי! אנחנו עכשיו עובדים פה די באטרף, כמה שיותר מהר. מלחיץ, קצת מרגש, רוצים להצליח, ברור. בסך הכל אנחנו החלטנו שאנחנו פה בשביל הכיף. ואני יודע שהתחרות הזאת משאירה לי טעם של עוד, ושאני רוצה להשתתף בדברים נוספים כאלה בעתיד. 3, 2, 1, קדימה. מה שאנחנו רואים פה זה את מנהיגי המחר. אנחנו רואים פה את החבר'ה שבעצם יצעידו אותנו כמדינה, הן בצבא והן בחיים האזרחיים. אנחנו רואים פה את החבר'ה שיפתחו חברות הייטק בעתיד, או יפתחו חברות יזמות, או יעבדו בהייטק. אלו בעצם העתיד שלנו.